אז אני אדם חירש. כמעט כל חיי אני אדם חירש. אני הומו, וכמעט כל חיי אני הומו. אני בן להורים שומעים, ואח לשתי אחיות שומעות. כשהייתי בן 14, ההורים שלי מאוד מאוד רצו שאני אעשה ניתוח שתל. אני עשיתי שתל, למרות שאני באופן אישי לא ממש התחברתי לזה. החלום הגדול של ההורים שלי היה שאני אשמע כמוהם, ואני אשמע כמוכם, בדיוק כמו שאתם כאן יושבים בקהל. עשיתי שתל, למרות שלא רציתי, כמו שציינתי. השתל הזה הוא כביכול משהו שהיה אמור להפוך אותי לאדם מתוקן, אבל הוא לא הפך אותי לאדם מתוקן, לאדם עם ביטחון, שלם, חזק, ממש לא. ההורים שלי והחברה הסתכלו עליי כעל אדם שדורש תיקון, אבל פעמיים. התיקון הראשון הוא שבעצם התיקון השמיעתי, כי אני נכה. ההסתכלות הייתה הסתכלות שצריך לתקן את השמיעה שלי. והדבר השני הוא התיקון מיני, החריגות שלי, שאני לא נורמלי, ואותי גם צריך לתקן בהיבט הזה. אתם, החברה, תייגתם אותי או איתנו החרשים כנכים, וזה כישלון בהבנה שלכם, שנובע מזה שהחרשים הם בכלל לא נכים ולא מוגבלים בכלל. בתוך הקהילה שלנו אנחנו לא מוגבלים. כל החיים שלי התאמצתי להבין אתכם, התאמצתי להסתכל ולקרוא את השפתיים שלכם, להבין מה אתם אומרים. ועכשיו החלטתי שאתם תתאמצו להבין אותי. אני אתחיל, רוצה להסתכל על העולם הזה, על הייחוד. הרי לא כל אחד הוא זה, לכל אחד יש את הייחוד וקסם שלו. ההורים שלי בגלל זה לא רצו שאני אלמד שפת סימנים, אבל שפת הסימנים העניקה לי את הרגישות, את הטווח הרגישות שלי. שפת הסימנים העניקה לי את החשיבה האנליטית. שפת הסימנים גם העניקה לי את המיומנות החשיבתית ואת המיומנות החברתית שהייתה הרבה יותר טובה. לא הייתי צריך את השתל הזה כדי להבין מה המהות הקיום שלי בעולם הזה. לא הייתי צריך את זה. אוקיי, פרח. תחשבו על פרח. כשהוא בעצם לא נפתח או לא מתפתח כמו שצריך, אתם לא שואלים מה לא בסדר בפרח הזה. אתם שואלים מה לא בסדר בסביבה של הפרח הזה. אותו דבר אם אנחנו ניקח את זה אלינו. גם ילד חירש או אדם חירש, כשהוא ילד, הוא לא, ולא התפתח. אנחנו שואלים מה לא בסדר בילד הזה, החירש. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה לא בסדר בסביבה של אותו אדם. אוקיי? ועכשיו, אני שמח להראות לכם, להציג לכם סרט, דוקו, על מה, כמו מה שדיברתי, הוא גם מתקשר לסרטון הזה, הוא בערך 7 דקות. משהו כזה, לא ארוך. זה סרט שהוא דוקו על חיי ועל המשפחה שלי, ואני כבר מודיע לכם מראש שהסרט הזה הוא ללא סאונד. כן, אני יודע שזה אולי קצת יהיה לכם קשה, אבל אני רוצה להעמיד אתכם כשאתם תיכנסו לנעליים שלנו כאדם חירש שרואה טלוויזיה בלי סאונד, איך הוא מרגיש. הוא כל הזמן צריך לראות מה קורה על המסך ולהבין. אבל אל תדאגו, יש כתוביות. אז תגידו לי שאתם מוכנים, כן, כן, זה הסימן לכן, תסמנו לי. מעולה. ותהיו קצת סבלניים.
ביי.